האמיץ החדש זה הצעד הבא באנושות. זה הצעד הבא לאן האנושות צריכה לשאוף. מה שנועם הראה לכם זה שאנחנו כל החיים שלנו, במרדף כרגע על משהו שכבר אנחנו לא צריכים. קיימת כיום טכנולוגיה, לא כיום, אבל במושן הזה, יש טכנולוגיה שמאפשרת לנו לאנושות לעבור ולהגיע לצעדים של קדמה בצורה הרבה יותר טובה, הרבה יותר אלטרואיסטית, הרבה יותר נכונה. אני הולך לסכם את המושן הזה לפי שני דברים. אחד, אני הולך לראות לכם איך בחברה שלנו, כן, יהיה יותר קדמה, יהיה יותר שיפור, האנושות כולה תתקדם. הקייס השני שאני אדבר עליו, זה הולך להיות באיזה עולם בסופו של דבר גם האדם מרוויח ונהיה יותר מאושר. לפני זה לדבר על דברים לא קשורים כמו למשל בחירה. קיבלנו עכשיו מאופ 2 קייס שדי חדש, ובסך הכל הם אומרים, חבר'ה, אנחנו גם מחליטים בחירה, אנחנו גם יש לנו דופק, אבל אנחנו החלטנו להתמקד בבחירה. הם לא מסבירים רציונל. נכון, יש אנשים שמתעדפים בחירה על פני עושר, אבל יש מצד שני הרבה אנשים שבסופו של דבר לוקחים את העושר שלהם ומוותרים על הבחירה שלהם. אנשים שלוקחים סמים למשל ומונעים את השליטה שלהם. זה הדדי לחלוטין. אנחנו לא רואים למה זה יותר רציונלי במקרה הזה. דבר שני, הם לגמרי בקלאש פה עם אופ אחת שאומרים לכם באותו זמן בדיוק שזאת אשליית בחירה. החברה המערבית מייצרת אשליית בחירה. גם נועם אומר לכם, גם שעות מות. שמדובר פה בלא בחירה אמיתית. אין לכם פה את היכולת לבוא ולהגיע למסקנה, זה הדבר הנכון. לכן זה אפילו לא בחירה חופשית כמו שהם מתארים. ובסופו של דבר, מה שהם עשו פה זה צ'רי פיקינג של דוגמאות כדי להראות לכם, חבר'ה, בחירה זה הדבר. לא, זה לא הדבר. ורוב האנשים שהם עושים בחירות, הם עושים בחירות במרדף אחרי עושר כלשהו. הם עושים במרדף אחרי משהו שמביא להם סיפוק עצמי. ולכן בקייס הזה אנחנו כן מצליחים. אחרי זה אומרים לנו, יש מנהיג אחד וכל השאר הם מיניונים, הם לא. כמו שנועם מתאר לכם, גם המנהיג הוא מיניון. הוא מיניון באמת. הוא, כל מה שהוא רוצה, זה לא טובתו האישית, זה לא עכשיו איזשהו... זה בן אדם שחולם שהעולם שלו יהיה יותר טוב. שמנהל את המערכת בצורה שתטיב עם האנושות. בצורה שאין בשום מקום אחר, שאין בעולם המערבי. לא טראמפ, אני מבטיח לכם. אוקיי? אז בואו... ודבר אחרון, אנחנו מקבלים שבסופו של דבר סבל זה נורא מיום אחד, שסבל זה נורא חשוב, זה מה שעושה לך, יהיה לך כאב, איזה כיף. חבר'ה, זו הגדרה של המערב, אנחנו חיים בחברה אחרת שבה אפשר לקדם דברים גם בלי שיהיה לך סבל, ופה בדיוק אני הולך להיכנס לכס. אז מה קורה בהיבט קדמה? לא, עוד לא. מה קורה בהיבט קדמה? אנחנו פה עונים לאופ אחד שמנסים, וגם אופשיים שמנסים להגיד לנו שתהיה סטגנציה. אם היה רעיון שאומרים, אם אין לי שום שאיפות, כי אני לא מסכן, אז אני לא אעשה דברים. אבל זה לא נכון, זה לא המושן. וזה מה שנועם אומר לכם. יש עכשיו hive mind, יש עכשיו מוח שמחפש לשפר את האנושות. אנחנו מסתכלים על האנושות כבר כגוף אחר. קראו לזה נמלים, אבל כן, אנחנו רואים בנמלים איזשהו מערכת שעובדת, אוקיי? עכשיו שימו לב למשל כשהם מדברים איתנו על קדמה טכנולוגית, שהן לא תהיה. גם כאן אנחנו לא מסכימים איתם. תחשבו עכשיו, יש לכם אלפאים שעכשיו כל המטרה שלהם בחיים, וזה מה שמוביל להם לסיפוק, זה להביא לקדמה טכנולוגית, בהתאם למטרות של האנושות. הקדמה הטכנולוגית הזאת היא מתבצעת ללא אגו. אני לא עושה את זה כדי להרגיש טוב עם עצמי, אני לא מתבייש להגיד שאני טועה, כי אני הכי חשוב לי שתצליח האנושות. אני עושה את זה מתוך אלטרואיזם מוחלט. הטכנולוגיה הזאת זה לא בשביל שאני ארוויח כמה שקלים כמו שקורה בעולם המערבי. הטכנולוגיה הזאת מגיעה לטובת הבן אדם. וכמו שנועם אמר לכם בצורה מצוינת, היא מוכוונת לטובת העולם החדש האמיץ. שימו לב שהעולם המערבי כיום פיתח את רוב הטכנולוגיות הגדולות שלו, כמו שנועם אומר, לטובת נשק, לטובת השמדה. העולם המערבי אפילו הפעיל את הנשק הזה לטובת השמדה. אוקיי? כשאנחנו מדברים על מה מיטיב עם הבני אדם, מה העתיד של הבני אדם בעולם הזה, אנחנו בדיוק מדברים על הקדמה. ובלזה אנחנו גם חושבים שזה קייס שבדיוק על המקומות שבו ממחת דיברו על עושר, אנחנו מסתכלים כאן קדימה על דברים יותר גדולים. אנחנו מסתכלים על איזה סוג של אנושות תגיע להישגים הגדולים ביותר. איזה סוג של אנושות תגיע למאדים, תגיע לבאמת דברים חדשים. אנחנו בטכנולוגיה, כמו שהיא מתוארת בדיבייט הזה, כבר הגענו לשיא שלנו. אנחנו יכולים אבל לייצר מערכת ועולם של האנושות שמגיע לדברים יותר גדולים, שהוא יותר מסך חלקיו. ולכן אנחנו מאוד בעד הדבר, העולם החדש שלנו. לפני שאני אמשיך, אני אקח את ראשון.
יונתן, להיות אנושי זה להיות בתהליך, לבחור, לנסות, להיקשר, ללמוד, להגיע לשפר, זה מה שיוצר זהות אנושית ואושר. לבטל את זה, זה לבטל את מה שעושה אותנו אנושיים. לא, זה לא, וזה פה ניתוח של נועם. מה שעושה אותנו אנושיים זה לא הדברים האלה. הצורך להתחרות, כל הדברים האלה והקשיים האלה, זה לא מה שהופך אותנו לבני אדם. וגם אם כן, אנחנו עדיין מאמינים בחברה שהיא לא מורכבת רק ממה עושה אותנו לבני אדם, אלא החברה יותר גדולה. אבל כמו שנועם אמר לכם, הצורך להתחרות, הצורך הדבר הזה, זה משהו שהתרבות המערבית דחפה לנו. התרבות הערבית מכניסה לנו את זה. שניתן לחנך אנשים שיסמכו בהצלחות שלהם. ניתן לחנך אנשים שכן יסמכו מההצלחות שלהם. ניתן לחנך אנשים שזה מה שעושה להם טוב. יש להם אפילו בחירה בתוך הריבוע הקטן הזה שלהם, של איך הם משפרים את הדברים האלה. יש להם סיפוק, כי היום הם הצליחו לעשות עוד משהו לתוך העניין הזה. ובעולם הזה אני מאמין שנועם פה נותן שני דברים קריטיים. א' כל, נועם מוסיף על מהם אחת שמנסה לפתור את הנושא של עושר דרך המנגנון. אנחנו אומרים שלא משנה מה המנגנון, שלא משנה הדבר הזה. הצורך, העובדה שאתה ממלא את הסיפוק העצמי שלך, והמיצוי העצמי שלך, והעובדה שאתה מקדם כל פעם להצלחה. בעולם שלנו, אתה יכול ליהנות ולהיות מאושר גם בלי התחרות. אתה יכול להיות גם מאושר גם בלי לדעת סבל, מהסיבה הזאת. אתה יכול להיות מאושר ואתה יכול לרצות לקדם, ואתה יכול שיהיו לך שאיפות וחלומות בתוך התחום הזה. רק שהם יהיו מאוד מאוד ספציפיים, יהיו בתוך ההגדרה הזאת, ואנחנו בסדר גמור עם זה. ואנחנו מאמינים שבעולם הזה האינדיבידואל טוב ביותר. אנחנו מאמינים שכשאנחנו משווים את זה לאשליית הבחירה שיש לך בעולם המערבי, לכמות האנשים שבאמת סובלים בתוך העולם המערבי כמו שהוא עכשיו, טוב יותר לאדם עצמו, שהוא מגיע, הוא קם, שהוא באמת חווה, כמו שנועם מתאר, את גן עדן. הוא חווה את המקום שבו יש לו את הקרב ותפוחים, שבו הוא מגיע למה שאנחנו, כל אחד, בן אדם כרגע, שואף אליו. ומכל הסיבות האלה, מהם שתיים.